כן, אז אתה שאלת איך לתרגל את הנושא של דמות בצורה, נכון? אז מה בעצם שאלת? שאלת, יש דבר כזה שנקרא מהות וצורה, שזה אומר שיש דבר כזה מהות, יש דבר כזה צורה, יש דבר כזה שנקרא מהות וצורה. עוד פעם, מי ששאלת שאלה איך לתרגל את הנושא של דמות בצורה, מה הוא מניח? הוא מניח שיש דבר כזה מהות, הוא מניח שיש דבר כזה צורה. הוא מניח שיש גם דבר כזה שנקרא מהות וצורה, שיש, שהמילים האלה קשורות אחת לשנייה, שיש צמד של מהות וצורה, והוא מניח שיש פה איזה, שיש פה רמות של הבנה של הנושא הזה, זאת אומרת שאפשר להבין אותו יותר או פחות את הנושא של מהות וצורה, והוא מניח שאולי יש דרך להבין יותר טוב את הנושא של מהות וצורה, אז הוא שואל איך לתרגל את זה, זה נכון? יפה. אז בשביל לדעת, עכשיו איך נדע איך לתרגל את הנושא של מהות וצורה? בשביל זה צריך להגדיר מה זה מהות, מה זה צורה, מה זה לתרגל. מה זה אומר עבורך מהות? נגיד שאתה שואל איך לתרגל את הנושא של מהות וצורה, מה זה אומר עבורך מהות? או מה זה אומר עבורך מהות וצורה? לתרגל אנחנו יודעים מה זה. מה זה, כשאתה אמרת לתרגל, התכוונת לומר, מה צריך לעשות כדי לשפר את המיומנות שלי בנושא של מהות וצורה? זה מה שהתכוונת לומר. נכון. עכשיו, מה זה אומר מהות וצורה? מה הכוונה מהות וצורה? איך לתרגל? אתה שואל איך לשפר את המיומנות שלי בנושא של מהות וצורה? מה זה מהות וצורה? מה הכוונה? מה אתה מצפה שיקרה? לקחת כל מיני רעיונות, לדוגמה, רעיונות, טענות מסוימות, ולהפשיט אותן. לבדוק מה המהות של הטענה. אתה עכשיו מספר לי מה היכולת שאתה רוצה שתהיה לך, או מה זה מהות וצורה? מה זה מהות? אתה רוצה שנסביר מה זה מהות וצורה? טוב, טוב, בוא נתקדם. בקיצור, הוא שאל ככה, איך לתרגל, איך לשפר את המיומנות בנושא של מהות וצורה, נכון? בשביל לדעת איך לשפר את המיומנות בנושא של מהות וצורה, צריך להבין מה זה מהות וצורה. קודם כל להבין מה זה אומר בכלל. אם אני לא יודע מה זה אומר, אין לי מושג איך מתרגלים את זה. מה זה מהות וצורה? מהות וצורה. זה אומר שיש דברים בעולם, יש הרבה דברים בעולם, ובין הדברים שקיימים בעולם יש מערכות יחסים. אחת המערכות יחסים היא מהות וצורה. מה זה מהות וצורה? מהות זה, לדוגמה, החלקים, מהות זה מה שמרכיב את הצורה. נגיד יש לך צורה, זה משהו, שהוא מורכב ממהויות. לדוגמה, נגיד יש לך שולחן, אתה יכול להגיד המהות שלו זה עץ. נגיד, אבל מה שיש בחדר, המהות של זה זה רהיטים, ריהוט. ריהוט נגיד זה המהות, נגיד מהות זה נגיד מכנה משותף. בוא ניתן דוגמה, נניח שמהות זה מכנה משותף, ונגיד שצורה זה מקרה פרטי של המכנה המשותף. זאת אומרת, אם יש לי מכנה משותף שזה ריהוט, אז יש ריהוט בצורה של שולחן, יש ריהוט בצורה של כיסא, יש ריהוט בצורה של ספה, נכון? נניח שזה נקרא מהות וצורה. אם זה נקרא מהות וצורה, אז מה זה אומר קודם כל לתרגל מהות וצורה? מה זה אומר בכלל? מה הבן אדם מצפה בסוף? הוא מצפה בסוף שהוא יזהה יותר מהר את ה... נגיד, מה הוא רוצה שיהיה בסוף? בהנחה שמהות וצורה פירושו, שמהות נגיד המכנה המשותף, נגיד הקבוצה הכללית, המכנה המשותף, הדבר ששווה בכל... הדבר שקיים בכל הצורות, בכל הישויות, אם אתה לוקח כמה ישויות ובודק מה משותף ביניהם, זה נגיד המהות שלהם, נניח. אז מה בעצם הוא רוצה הבן אדם בסוף? הוא רוצה שבסוף הוא יוכל יותר מהר לזהות את המכנה המשותף. שהוא יוכל כשהוא רואה איזה מהות שהוא יוכל לדעת איזה צורות יכולות להיות. זאת אומרת, הוא רוצה לדעת לעשות המרה בין כשהוא רואה צורה לזהות את המהות, כשהוא רואה מהות לזהות איזה צורות יש, כשהוא רואה שני דברים לדעת מי מהם המהות ומי מהם הצורה, לדעת האם שתיהם מהות, האם שתיהם צורה, אבל זה מה שהוא רוצה, נכון? ולכן, איך נתרגל את זה? נעשה את זה. שמה זה אומר נעשה את זה? זה אומר שניקח שני רעיונות וננסה לבחון מי מהם מהות, מי מהם צורה, האם יש אחד מהם מהות, האם אחד מהם צורה, צריך פשוט לעשות את זה, לקחת דבר, לשאול מה המהות שלו, נגיד מה המהות של משהו, אבל לשאול מה המהות של משהו זה בעיה, כי למשהו יכולות להיות כמה מהות, נגיד מה המהות של שולחן, אתה יכול להגיד המהות של שולחן זה חפץ,
אתה יכול להגיד המהות של השולחן זה שהוא דומם, המהות שלו כי זה תלוי לאיזה קבוצה אתה משייך אותו. אם נגיד תשים שולחן וחתול, נגיד שאומרים לך מה יוצא דופן, שולחן, חתול, כלב וארנב, מה יוצא דופן? שולחן. כי נגיד אלה חיים וזה מת. עכשיו אתה יכול להגיד מה המהות נגיד של שולחן, ציפור, בית ונגיד מטוס, מה המהות? מה יוצא דופן נגיד? בשני מקרים. תלוי, אתה יכול להגיד המטוס, כי הוא בשמיים. נכון, בדיוק. לכן מהות זה ביחס למשהו. כל הדברים בעולם קיימים, אז יש מהות אחת שהכל קיים. מעבר לזה, יש הרבה, תלוי מהות, מה זה מהות? זה הקבוצה. תלוי מה אתה שם לידו. בקיצור, הדרך הכי טובה לתרגל זה להתחיל לפרק דברים, לקחת שני דברים, לפרק מה משותף בהם, זה המהות שלהם. לקחת שני דברים, אבל אם אני לוקח טענה ואני רוצה לבדוק מה המהות שלה, איפה השני דברים? לא יודע, אני מושג מה המהות עכשיו. עדיף לאכול פירות וירקות. שנייה, אז אתה לוקח טענה. מה זה טענה? טענה זה משהו, זה מורכב בכמה חלקים. אז אתה בודק, בוא נבדוק קודם כל מה זה מורכב, שזה המהויות של אדם. נגיד את אומר שולחן, מה המהות שלו? לא יודע. מה המהויות שלו, וזה אתה כן יכול להגיד, מה המהות שלו אתה לא בהכרח יודע. מה המהות שלו ביחס למה? אבל מה המהויות של שולחן, אתה יכול להגיד, שולחן, המהות שלו זה שהוא חפץ, שהוא דומם, שהוא ריהוט, שהוא עשוי מעץ, יש לו הרבה מהויות. זה גם המהויות שלו. שזה בעצם לשאול, לא, ביחס לכל דבר. אם אני אשאל אותך מה זה שולחן, זה בעצם המהויות של השולחן. מה זה שולחן? משהו שיש לו רגליים. אוכלים עליו, וזה, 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 כל אחד מהם זה המהות שלו, יש לו את המהות הזאת, וזאת, זה תולים לאיזה קבוצת שייך אותו. מהות זה בעצם המרכיבים, זאת אומרת שכשאתה לוקח משהו ומתחיל לבדוק מה המרכיבים שלו, אתה בעצם אתה בודק מה המהות. עכשיו צריך לעשות את זה, ואם אתה מסתבך, אז לבדוק איפה הסתבכת, לדוגמה, אני לוקח דבר, אני לא יודע איך לפרק אותו לחלקים. צריך לראות איזה מיומנות חסרה לך. רגע, אבל אתה נראה לי לפחות שגם אתה לא הסברת מה זה מהות וצורה, אתה נתת דוגמה למה זה מהות וצורה, אבל לא הסברת כאילו מה זה מהות, מה זה צורה. מהות קודם כל זה מילה. הבנת, יש מילה שנקראת מהות. מה המילה מייצגת? אמרתי לך, אם אתה צריך כרגע, היא מייצגת קבוצות או מכנים משותפים. אפשר לתת לזה גם פירוש אחר. כרגע בשביל הדיון שלנו, אפשר להגיד מהות זה מכנה משותף, קבוצה. אוקיי. עכשיו, הקבוצה היא חייבת להיות, בשביל לשייך משהו לקבוצה, חייב להיות שהמשהו מורכב בחלקים, וחייב להיות שהקבוצה היא אחד מהחלקים האלה. זאת אומרת, שולחן זה חפץ, מה זה שולחן? שולחן, נגיד, מה זה שולחן? בואו נמציא משהו אחר, מה זה נייר? משהו שכותבים עליו. אוקיי, אז תסתכל, משהו שכותבים עליו. אז יכול להיות שיהיה שייך לקבוצת המשויים, יכול להיות שיהיה שייך לדבר של כתיבה, הוא קשור לדברים של כתיבה, ואתה יכול להגיד עליו, כאילו משהו שהם משתמשים בו נגיד. זאת אומרת, בסוף המהות של נייר תהיה או משהו או שכותבים עליו, תלוי ליד מה תשים אותו. אוקיי. אתה הבנת? אז זאת אומרת, המהות של הדבר, אז יש לנו דבר. הדבר מורכב בחלקים. יש דבר, כל דבר מורכב בחלקים. זה הבנת? כן, אפשר לשאול. זה שכל דבר מורכב בחלקים? כן. יפה. עכשיו, המהות שלו תהיה אחד מהחלקים האלה. זאת אומרת, אם נשים אותו בקבוצה 10 פריטים, שמה שמשותף ביניהם זה החלק הזה. אז המהות שלהם זה החלק הזה. המהות שלהם שבכולם יש ברגים. המהות של מי שכולם בצבע לבן, המהות של זה שזה חפצי אומנות. אם יש דבר שיש בו ברגים, והוא בצבע לבן, והוא אומנות. הוא גם וגם וגם וגם. יש בו גם את זה וגם את זה וגם את זה. אז תלוי באיזה קבוצה תשים אותו. המהות שלו, המהות של זה שזה דברים שיש להם ברגים, המהות של זה זה ככה, תלוי מה תשים. ולכן הכי חשוב זה להתחיל לפרק. שמה זה אומר פרקטית? מה זה לפרק? לשאול מה זה? מה זה שולחן? מה זה זה? מה זה? שאם אתה לוקח שאלה, מה זאת השאלה הזאת? על מה היא מבוססת? מה הנחות היסוד שלה? כמו להגיד מה מחייב את זה שהשולחן הוא יהיה שולחן?
לשאול, כן, לא יודע מה זה מחייב, אבל כן. מה הופך את השולחן לשולחן? מה, כשאנחנו שואלים מה הנחות יסוד של השאלה, זה כמו לשאול מה המהות של השאלה, מה הופך את השאלה לשאלה, מה המרכיבים של השאלה, מה החלקים של השאלה. זאת אומרת, לקחת דבר ולראות אותו לפי החלקים שלו. אם לדוגמה אני לוקח את השאלה, איך בונים שולחן? ואני אומר מה הנחות יסוד של השאלה, נגיד. מה זה אומר הנחות יסוד של השאלה? זה אומר מאיזה חלקים מורכבת השאלה, איך בונים שולחן? יפה, אז זה אומר שזה מורכב מהבן אדם ששאל איזה חושב שיש דבר כזה שולחן, נגיד. נכון. יפה. אז זה גם המהות של השאלה? אחת מהרכיבים של השאלה היא שיש דבר כזה שולחן. נכון, אחד מהרכיבים. אבל ש... אם אני אגיד לך, איך בונים שולחן, איך מרכיבים שולחן, איפה קונים שולחן, איך ימציאו את השולחן, מתי משתמשים בשולחן, מה המהות של כל השאלות האלה? שאלות לגבי שולחן, זאת אומרת שהמהות היא שולחן, כי לקחתי שאלות שהמכנה משותף ביניהם הוא שולחן. אם לדוגמה עכשיו נגיד, איך בונים שולחן, איך בונים מטוס, איך בונים בית, מה המכנה משותף, יש דבר כזה? לבנות. איך מציירים, איך מטיילים, איך זה, מה המכנה המשותף, שיש איך, האיך, אז מה זה איך, איך זה דרך, אז הוא בנה שאלה. אבל אם אני לוקח שאלה מסוימת, לא עכשיו קבוצה של דברים, שאלה שאני רוצה להבין את המהות שלה, איך בונים שולחן, אז זה הנחת יסוד של שולחן, הנחת יסוד זה שיש את הדבר. מה זה אומר להבין את המהות שלה? לא, קודם כל אתה צריך להבין שיכולות להיות כמה מהויות לאותו דבר. לכל דבר יכולות להיות מספר מהויות. זה הבנת? כל דבר יכול להיות לנו מספר מהויות. עכשיו, כשאנחנו שואלים מה המהות של השאלה, מה זאת אומרת מה המהות של השאלה? נכון? זאת אומרת, אנחנו רואים את השאלה בצורה מופשטת יותר, כאילו... כשמישהו שואל שאלה, איך מגיעים לירושלים? איך נדע אם המהות זה הירושלים, המהות זה נקיים? אז זה תלוי בקונטקסט, תלוי בהקשר. לדוגמה, בעניין הזה של... אני אסביר עוד פעם. בן אדם, בוא נסתכל. בן אדם, יש לנו רעיון. רעיון מורכב בחלקים. כל אחד מהחלקים יכול להיות המהות של הדבר. אוקיי? עכשיו, כשאנחנו אומרים מישהו שואל שאלה, ואני אומר, מה המהות של השאלה? עכשיו, תיאורטית, מה, קודם כל שאלה יכולה להיות מורכבת מכמה חלקים? חלקים, צירופים וכו' וכו' וכו', רעיונות. מה הרעיונות שגרמו לו לשאול את השאלה? עכשיו, אבל כשאנחנו שואלים מה המהות של השאלה, זה משהו אחר, זה כמו לשאול מה אתה חושב שהוא באמת רצה לשאול. עכשיו, אתה צריך לדעת גם למצוא איך נדע מה הוא רצה לשאול. שזה עוד שאלה, זה כמו מה המהויות האפשריות ומה מתוכם האפשרות הכי נכונה. אוקיי. איך בונים שולחן? בוא נשאל את זה בצורה יותר מופשטת. איך בונים משהו? זאת אומרת, את המילה שולחן הפכתי למשהו. עכשיו, את המילה בונים אני גם יכול להפוך. תראה, במקום איך בונים שולחן, איך עושים משהו עם שולחן? אולי זה יותר מופשט? לקחתי את המילה עושים, הפכתי אותה, את המילה בונים, הפכתי לעושים משהו. איך בונים שולחן? עכשיו אני יכול לעשות איך בונים משהו, אז את המילה שולחן הפכתי למשהו, אני יכול לעשות את המילה בונים. קום איך בונים שולחן, איך עושים משהו עם שולחן? אולי אני אקח את המילה בונים. איך עושים משהו בשביל לקבל שולחן? לא, מההתחלה. איך בונים שולחן? אוקיי. בוא נשאל את זה בצורה יותר מופשטת. אפשרות אחת, איך בונים משהו? זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, במקום, אז מה, איזה מילה פה העפתי אותה להסתכל? אפשר להסתכל גם על המילה בונים. את המילה שולחן להשאיר, ודרך המילה בונים להפשיט את זה. איך עושים משהו עם שולחן? איך בונים שולחן, איך יוצרים שולחן, איך מתכננים שולחן, מה המכנה המשותף שלהם? איך עושים משהו עם שולחן? נכון? זאת אומרת שאני יכול לקחת את השאלה איך בונים שולחן, ולהפוך אותה לאיך עושים משהו עם שולחן. סליחה, אפשר להראה? אבל זה לא איך עושים משהו עם שולחן, זה איך עושים משהו בשביל שיהיה שולחן. אתה לא מרוכז בכלל. איך בונים
שולחן. יש פה שלוש מילים. איך זה צמצום? בונים זה צמצום, שולחן זה צמצום. שולחן ולא כיסא, בונים ולא מציירים, ואיך ולא מתי, נכון? אני יכול את המילה שולחן להעיף, לתקוע משהו, איך בונים משהו, הנה, יותר מופשט. אני יכול את המילה בונים להעיף, להגיד איך עושים משהו, מה זה לבנות, לעשות משהו, איך עושים משהו. אני יכול את המילה איך להעיף, מה נגיד איך, שאלה, יש לי שאלה לגבי בניית שולחן. אולי אני רוצה לשאול מתי, אולי איפה, אולי אם כדאי. תגיד דוגמה. איך בונים שולחן? איפה בונים שולחן? מתי בונים שולחן? למה בונים שולחן? כמה בונים שולחן? מי צריך לבנות את השולחן? מה המכנה המשותף? שאלות לגבי בניית שולחן. אז אני יכול להעיף את המילה איך, ולפוך את זה, עשיתי את זה יותר מופשט, אהבתי את המילה איך. אני יכול להעיף את המילה בונים, איך בונים, איך מצרים, איך מתכננים, להעיף את זה, לא, לא, הוא אמר איך עושים משהו עם שולחן. אני יכול להעיף גם שתי מילים, הוא שאל שאלות לגבי שולחן, לגבי העשייה, משהו עם שולחן. מה זה לעשות את זה יותר פשוט? רגע, חכה. אז כשאנחנו שואלים מה המהות של השאלה שלו, אנחנו מצפים שאתה תדע בהקשר של השאלה שלו, איך יהיה יותר נכון לשאול את זה. האם יהיה יותר נכון להעיף את המילה שולחן, או להעיף את המילה בונים, או להעיף את המילה איך. נגיד, כשאני לקחתי את השאלה שלך, איך לתרגל את הנושא של מודל צורה? אז אני ידעתי, אז אני איזה מילה המרתי, את המילה לתרגל, אהבתי אותה, השארתי את המודל צורה. במקום איך לתרגל מודל צורה, איך לשפר את המיומנות בנושא של מודל צורה. זאת אומרת, אני בחרתי את המילה לתרגל להעיף, ולשים במקומה מילה יותר מדויקת, והמודל צורה השארתי. אבל יכולתי גם לעשות אחרת, במקום מי שהולך לתרגל מודל צורה, רציתי לי שהולך לתרגל מיומנויות הבנה. אבל אני הבנתי בהקשר שלך שאתה יותר התכוונת לשאול איך לשפר את המיומנות, התרגל לא כל כך, לשפר את המיומנות שמות בצורה. זאת אומרת עוד פעם, כשאנחנו שואלים מה המהות של משהו, יש הרבה מהויות לכל משהו. כשחברה שלך אומרת לך, בוא ניסע לטייל לירושלים. נגיד, מה המחויב שלה? המחויב שלה זה שנעשה משהו ביחד, המחויב שלה זה שניסה לטייל, או המחויב שלה זה להיות בירושלים. מה המחויב שלה? שזה כמו לשאול, מה המהות? יכול להיות שהדגש היה על בוא נעשה משהו ביחד, יכול להיות שהדגש היה על לטייל, יכול להיות שהדגש היה על ירושלים. אני לא יודע מה היה הדגש, אתה צריך לדעת לזהות, ויש פה שלוש מהויות אפשריות. מהות אחת זה בוא ביחד, נטייל, ירושלים. אז רגע, חכה, אתה צריך לעשות. יש מה המהויות האפשריות, שזה כל אחד יכול להיות מהות אפשרית, שזה בעצם המחלקים של הדבר. אם אומר לך, בוא נטייל לירושלים, או בוא נטייל לים, או בוא נטייל לאילת. אז מה המכנה המשותף? בוא נטייל. אם אומר לך, בוא נטייל לירושלים, או בוא נבקר בירושלים, או בוא נצייר את ירושלים. מה המחויב שהיא רוצה משהו בירושלים, נכון? אז צריך לדעת לזהות מה המהות של מה שהוא רצה לומר. כי יכולות להיות כמה מהויות. והשאלה, איך מזהים? אז זה לא השלב שלך. אתה כרגע בשלב, קודם כל לבדוק מה המהויות האפשריות. קודם כל לקחת את המהות, לראות את השאלה, לראות מאיזה מושגים היא מורכבת, איך המושגים בנויים. אחר כך במתקדם גם נדע מה הוא התכוון. מה אתה אמרתי? כן. יש שאלה, קודם כל בוא נראה מה הרכיבים של השאלה. אם אתה לא יודע מה הרכיבים, אל תרוץ לי למה הרכיב שהוא התכוון. אז איך אני יכול לדעת גם מה הרכיב? כאילו זה גם שאלה. אתה מה אתה אמרתי? כן, אני מנסה לדייק את השאלה, אפשר רגע? רק שנייה. בתרגול של הנחות יסוד לדוגמה, אני ראיתי וידאו שלך, שהשאלה... לא מעניין אותי, נפסק. מה אכפת לי, תגיד מה אתה חושב? לא, רק שנייה, באמת, זה משהו חשוב. מה אכפת לי שראית את זה בוידאו, תגיד מה אתה חושב? אוקיי, בסדר, בשביל שאני הבנתי ממך איך לתרגל, נגיד, מציאת הנחות יסוד. אתה מעולם לא אמרתי את זה, תגיד מה אתה חושב. אוקיי, אמרתי מה שאני חושב שאמרת. מה אכפת לך מה אני אמרתי? אני לא אמרתי את זה, תגיד מה אתה חושב. אוקיי, נגיד, איך למצוא הנחות יסוד, לשאול את עצמי איזה רעיונות אני חייב לחשוב שהם נכונים בשביל שאני אוכל לשאול את השאלה. משהו כזה, זאת אומרת, יש פה איזו שאלה שיכולה להוביל אותי, זה לא, תבדוק מה הנחות יסוד, זה כזה כללי כזה. מה אתה שואל את זה? אז איך אני יכול לעשות את אותו דבר עם המהויות? עם כאילו איזו שאלה שאני בעזרתה יוכל להבין את זה. אתה צריך ללכת לדברים יותר פשוטים. שאלה זה כבר הרכבה של כמה דברים ביחד. מתי, נגיד, מה השעה? אוקיי, מה השעה? זה כבר שני מושגים ביחד ואולי גם שלושה. אוקיי.
קח מושג אחד, תסביר מה זה אומר בכלל. תסביר מה זה שעה. מה זה מה. רק תסביר לי מה זה מה השעה. מהות זה לראות מה זה מורכב. זאת אומרת, מה ההגדרה שלו? לא יודע, שאתה אומר את המילה פלאפון, מה רץ לך בראש? מה זה פלאפון? מכשיר שמדברים איתו אנשים. זה מה ההגדרה? אתה קורא לזה הגדרה? לא, אני לא יודע, אני שואל אותך, מה זה רץ לך בראש? אז בוא נשאל שאלה אחרת, האם ההגדרה של הדבר והמהות שלו זה אותו דבר? בוא נגיד שכן. למה כן? מה זה הגדרה? מה זה הגדרה? הגדרה זה מה המהות של הגדרה? המהות של הגדרה זה גדר, צמצום. מה שמבדיל אותו מדברים אחרים. מה מבדיל משהו מדברים אחרים? המהויות שלו. זאת אומרת, אם יש משהו שיש לו חמש מהויות, והוא הדבר היחיד בעולם שיש לו חמש מהויות, אז זאת ההגדרה שלו. מה ההגדרה של שולחן? חפץ? לא. כי יש עוד חפצים. אוקיי. חפץ שעשוי מעץ? לא. יש עוד דברים שעשויים מעץ. אז ההגדרה של שולחן היא חפץ שעשוי, שיש לו רגליים, וששמים עליו אוכל בדרך כלל, ומשהו מסוים. זאת אומרת, אתה לקחת את המהויות שלו שמגדירות אותו. ההגדרה שלו היא המהויות, המהויות שלו. ואם אני אמצא לך עוד חפץ כזה בעולם שהוא לא שולחן, נגיד, מה זה שולחן? חפץ בצבע לבן. לא, יש דברים אחרים בצבע לבן. גם לא כל שולחן הוא לבן, וגם לא כל מה שלבן הוא שולחן. ולכן ההגדרה הזאת לא נכונה. להגדיר שולחן כחפץ לבן זה לא נכון, כי לא כל חפץ לבן הוא שולחן, ולא כל שולחן הוא חפץ לבן. לכן כשאני אומר לך מה ההגדרה של שולחן, אתה תצטרך לתת לי את המהויות שלו, של שלו ורק שלו. וזאת ההגדרה של שולחן. טוב, אני מפה... אתה אמרתי? כן. מה ההגדרה של נגיד, תמציא של עט? של אוקיי. חפץ שניתן לכתוב איתו. ניתן לכתוב איתו. דיו. נכון? נגיד, כי יש גם עיפרון. נכון? עכשיו, חפץ של חפץ, האם ההגדרה שלו זה חפץ? כן. לא, לא נכון. למה לא? לא בגלל. עט זה חפץ? זה גם חפץ. נכון, אבל ההגדרה שלו, ההגדרה של עט היא חפץ. לא. תראה, אם עכשיו אתה פותח מילון עם בית שושן וכותב את, כתוב לך מה זה את, נכון? האם יש בכל המילון כולו עוד מושג שיש בדיוק את אותה הגדרה? יכול להיות? לא צריך להיות. לא. אם כן, זה מילה נרדפת. נכון. אז זה לא יכול להיות, נכון? כאילו אם זה במילים נרדפות אז כן, אני אגיד לך זה אותו דבר. אבל בהנחה שזה לא מילה נרדפת, אז חייבת להיות הגדרה ייחודית. עכשיו מה זה מה הגדרה ייחודית? נגיד שנפתח עם בית שושן, את הוא... כלי כתיבה X, הוא סוג של כלי כתיבה. סוג של כלי כתיבה זה לא הגדרה של עת. כי יש לך, אבל מה זה עת? אני יודע שהוא כלי כתיבה, אבל מה זה עת? איך אני יודע שזה עת או עיפרון? נכון, אתה לא יכול להגיד לי, זה כלי כתיבה. צריך להגיד איך אני יודע מה זה, אז זה יהיה כתוב. כלי כתיבה שככה וככה וככה זה עת. נכון? יפה. אז כל אחד זה המהויות. נגיד שההגדרה במילון של עת היא חמש מילים. אז כל אחד מהם יכול להיות המהות שלו, יכול להיות שהמהות שלו שזה כלי. כי יכול להיות שהוא פתאום ישלח לכלים. יכול להיות שהמהות שלו שזה כתיבה, יכול להיות שהמהות שלו שזה עם דיו, יכול להיות שהמהות שלו זה הצורה שלו. זאת אומרת שאחת הדרכים או... וההגדרה שלו, ההגדרה שלו היא סך כל המהויות שלו. המהויות שלו, שלא מופיעות בשום דבר אחר בעולם, כי אם זה מופיע גם... כי אם נגיד אני אגיד לך מה זה את, אני אגיד לך חמש הגדרות, חמש מילים, אבל... גם בשולחן אני אגיד לך את אותן חמש מילים, אז זה לא יכול להיות לא הגדרה של שולחן ולא של עת. או שזה מילה נרדפת. זאת אומרת, האם הסיבה מחייבת את התוצאה? האם ההגדרה מחייבת את האם הפרק? זה שאלה אחרת. איך תדע אם ההגדרה נכונה? תשובה, תשאל, האם הזה מתאר אך ורק עת? כן. והאם כל עת מתואר על ידי זה? האם את כל העתים ניתן לתאר על ידי זה? כאילו אם יש עת. אם יש עת אחד שלא עונה להגדרה הזאת, אז זה לא הגדרה של עת. ודבר נוסף, אם ההגדרה הזאת יכולה לתאר עוד משהו חוץ מעת, זה גם לא הגדרה של עת. אז אתה תמצא לי תיאור שהוא מתאר את כל העתים ושהוא מתאר אך ורק עתים. שהוא מתאר את כל העתים ואך ורק עתים, וזה הגדרה של עת. רגע, שזה, ואז נגיד שיצא לך 50 מילים. כל אחת מהמילים האלה יכולה להיות המהות של עת.
תלוי בקונטקסט של ה... כל אחת מהמילים האלה? זה מהויות. אוקיי, סבבה. ותלוי באיזה קבוצה תשים אותו. אם עכשיו תשים אותו בקבוצה שהמכנה המשותף, רעיונות. אם תשים אותו עכשיו בקבוצה ש... נגיד לי 50 מילים, עכשיו תביא לי 100 מילים, שמה שמשותף זה המילה חפץ, המילה כתיבה. אז המהות שזה כתיבה. המהות שזה חפץ, המהות שזה ריהוט, המהות לא יודע, המהות שזה צו לפסטימצקי, לא יודע מה אתה תמצא, כן. אחד הדברים שיש בהם דיו. זה סוג של תרגיל של המכנים המשותפים. נכון, אבל בהתחלה קודם כל לבדוק במה זה מורכב, מה זה בכלל. זאת אומרת, שזה בעצם מה זה מורכב, זה מה זה, זו אותה שאלה. לשאול מה זה מורכב, זה כמו לשאול מה זה, זה כמו לשאול מה ההגדרה של זה. כשאתה שואל שאלה, אני אומר לך, מה הנחות היסוד של השאלה? זה כמו לשאול מה הרעיונות שמרכיבים את השאלה, ומה השאלה מורכבת, מה הרעיונות שמרכיבים את השאלה.